אנחנו נתבונן בעזרת השם בנושא מאוד חשוב שהרבה נבוכים בו, כל העניין של מעשר כספים. האם יש חיוב מעיקר הדין לתת מעשר כספים? כל אדם צריך להפריש. אם כן, איך מחשבים את זה? אדם שכן רוצה לתת מעשר כספים, איך הוא מחשב את זה? מהנטו, מהברוטו, האם יכול להכניס בתוך זה גם את ההוצאות על המשפחה, על הילדים? יש לו ילדים, תלמידי חכמים, לומדים בישיבות. הוא יכול לממן אותם, או אפילו ילדים גדולים, מעל גיל 6. מעיקר הדין, ילד מעל גיל 6, ההורים לא חייבים לפרנס אותם. עשו תקנה ברבנות הראשית לישראל, שעד גיל 15 חייבים לפרנס. השאלה, האם הכסף הזה שהוא מפרנס את ילדיו, יכול להכניס את זה לחשבון של המעשר כספים? חתן מקבל מתנות לחתונה שלו, מגיע לסכום גדול, צריך לתת מזה מעשר כספים. הוא עכשיו קיבל, רוצה לצאת לחיים בשביל להתקדם. יש תוספות במסכת תענית דף ת', הם מביאים את הספרי ששם כתוב כך, דורש מהפסוק, עשר תעשר את כל תבואת זרעך היוצא השדה שנה שנה. אומר הספרי, אין לי אלא תבואת זרעך שחייב במעשר. כתוב תבואת זרעך, משמע שזה חייב במעשר. ריבית ופרקמתיה, ריבית הכוונה מה שמרוויח מהגויים, יהודי אסור לקחת ריבית, ופרקמתיה וכל מיני רווחים מניין, תלמוד לומר את כל, שם כתוב עשר תעשר את כל תבואת זרעך היוצא השדה שנה שנה. המילה כל מיותרת, איך לומר עשר תעשר את תבואת זרעך? מה זה כל? בא לרבות כל מה שאתה מרוויח, צריך לעשר מזה מעשר כספים. לכאורה לפי פשט הספרי הזה יוצא שמעשר כספים הוא דאורייתא, לומדים אותו מפסוק, משמע שזה חיוב מהתורה. ובאמת כך כותב ספר חסידים, ספר חסידים כותב שיש חיוב מהתורה לתת מעשר. הגרא עוד יותר מזה אומר שיש חיוב מהתורה לתת חומש 20% מההכנסות. יש מכתב שהגאון מווילנה שלח לאשתו כשהוא היה בנסיעה, והוא כותב לה, למען השם תעשי כאשר יזהרתיך ותתני חומש מהנכסים, אל תפחיתי, כי אם מפחיתים עוברים על כמה איסורי עשה, כמה לא תעשה. מאוד מזהיר את אשתו לתת חומש, כי לדעת הגרא זה חיוב מהתורה. לעומת זאת, הבח, הבית חדש, בסימן שין למד א', כותב שמעשר כספים הוא לא מהתורה ולא מדרבנן, אפילו לא מדרבנן, אלא רק מנהג. זה מנהג טוב שנהגו הרבה לתת מעשר כספים, אבל אין בזה חיוב. התז, שהיה חתנו של הבח, חולק עליו, אומר יש בזה חיוב מדרבנן. יש גם תשובה מעניינת בספר נשאל דוד של רבי דוד אופנהיים, הוא היה אב בית דין של פראג, והחוות יאיר מביא את המכתב הזה ממנו, הוא שלח את זה לחוות יאיר, אז החוות יאיר הכניס את זה לספרו, ששם הוא תמה תמיהה גדולה על הבח מהתוספות הזה. כותב שנעלם מעיני הבח התוספות הזה שהביאו ספרי. הספרי דורש את הדבר מפסוק שצריך לתת מעשרות. את כל בא לרבות את כל הרווחים. ואיך אומר הבח, גם אם תגיד אסמכת, שזה רק סמך מהפסוק למצווה שחכמים תקנו, אבל איך אפשר להגיד שזה רק מנהג? כותב רבי דוד אופנהיים, מכוח הקושייה הזו, הבח נשבר ואנחנו נמלטנו. כלומר, חולק על הבח בקיצוניות ומחייב שצריך לתת מעשר כספים לפחות מדרבנן. ספר תשובה מאהבה מביא אותו, אבל הוא תוקף אותו בחזרה. אומר לו, עד שאתה תמה על הבח שנעלם ממנו מה שכותבים התוספות בשם הספרי, ועל זה, ככה הוא כותב גם בדרך מליצית, היכה שואל באלפיו ודוד בריבותיו. זה רבי דוד אופנהיים, אז במקום שאול עשה שואל ודוד בריבותיו. אז מכוח זה באת עם קושיות כאלה גדולות על הבח, אבל אומר גם מעיניו שלו, של הרבי דוד אופנהיים, נעלם תשובה ממערם רוטנבורג, רבי מיר מרוטנבורג, מגדולי הראשונים. והוא כותב בתשובה כמו הבח, שכל העניין של מעשר כספים זה רק מנהג. אז יש לו אילן גדול להישען עליו. אז נכון, יש את התוספות מכאן, ספר חסידים שאיתו, אבל מצד שני יש לך את מערם מרוטנבורג.
אז איך מהר"ם מרוטנבורג הסתדר עם הדרשה הזאת של הספרי מהפסוק הזה? התשובה מאהבה נותן מהלך עם הסבר שמשנה את כל המשמעות של הספרי. הוא אומר שמהר"ם מרוטנבורג למד בפסוק בצורה כזו, הדרשה של הספרי, עשר תעשר את כל תבואת זרעך היוצא השדה שנה שנה. אין לי אלא תבואת זרעך שחייב במעשר, ככה לשון של הספרי. הוא אומר, תשים פסיק לפני שחייב במעשר. אין לי אלא תבואת זרעך, שעל זה נאמר עשר בשביל שתתעשר. כל הדרשה עשר תעשר, לומדים עשר בשביל שתתעשר. אז הדרשה הזו עשר בשביל שתתעשר, ההבטחה הזו של העושר, אין לי אלא בתבואת זרעך שיש בזה חיוב מהתורה. ריבית ופרקמתיה וכל שאר הרווחים שהחיוב שלהם הוא לא מהתורה אלא מדרבנן, מניין שגם על זה תתעשר, בא לרמז את כל בא לרמז גם על, שגם בזה תתעשר. כלומר הוא מסביר את כל הדרשה הזו שהיא לא באה לחייב, כמו שהבין בעל הרבי דוד אופנהיים שנשאל דוד ועוד הרבה אחרים, כך הבינו בפשטות, שהדרשה הזו באה לחייב. הוא אומר מה שכתוב מניין, זה לא מניין שיהיה חייב במעשרות, אלא מניין שגם על זה מתעשרים, אף על פי שאתה לא חייב, בכל זאת מתעשרים. או שתגיד מדרבנן, או שתגיד מנהג באלמה. והמהר"ם מרוטנבורג מסביר שזה מנהג באלמה. זאת אומרת, אתה לא חייב, אבל אם תיתן, תתעשר. זה כל מה שדורשים מהפסוק. לפי זה, הדרשה עכשיו עוברת למקום אחר לגמרי. אם בתחילה היה נראה מהדרשה הזו שחיוב מעשר כספים זה מדאורייתא, עכשיו יוצא לפי זה שזה רק מנהג, ולדעת חלק מהפוסקים זה רק מדרבנן. אז יוצא שיש לנו שלוש שיטות בראשונים, באחרונים, האם החיוב של מעשר כספים הוא מדאורייתא, או מדרבנן, או רק מנהג. להלכה, הטור והשולחן ערוך העתיקו את דברי הרמב״ם, לא כלשונו ממש, אבל את עיקרי דבריו. נקרא את לשון הרמב״ם כאן בפרק ז' בהלכות מתנות עניים, שזה בעצם ההלכה למעשה. כותב כך: מצוות עשה ליתן צדקה לעניים כפי מה שראוי לעני. זה המצוות עשה, שיש הרבה מקומות בתורה שציוותה אותנו לתת צדקה. כמה לתת? אומר הרמב״ם כך: אם הייתה יד הנותן משגת, שנאמר פתוח תפתח את ידך לו, ונאמר והחזקת בו, גר ותושב וחי עמך, ונאמר וחי אחיך עמך, מביא הרבה פסוקים, אם ידו משגת, חייב לתת לו כדי צורכו. כלומר, אם בא לפניך עני, והוא לא מחזר על הפתחים, בהלכה זין כותב אחר כך שאם זה עני שמחזר על הפתחים, אתה לא חייב לתת לו הכל. כי אצלך הוא ייקח קצת, אצל ההוא ייקח קצת, אצל ההוא ייקח, בסוף יסתדר. אבל אם בא אליך אדם שהוא לא מחזר על הפתחים, הוא מתבייש, אף אחד לא יודע עליו שהוא עני. עכשיו הוא ירד מנכסיו, בא מתחנן, תעזור לי. ורק אתה יכול לעזור לו. אם ידך משגת לעזור לו, אומר הרמב״ם, מצווה מהתורה לעזור לו כפי מה שידך משגת. פה אין את השיעורים של מעשר, פחות ממעשר, מה שידך משגת תעזור. לפי מה שחסר העני אתה מצווה ליתן לו. אם אין לו כסות מכסים אותו. אם אין לו כלי בית קונים לו. אם אין לו אישה מסיעין אותו. כלומר אין לו אישה ומה שמעכב זה הכסף. אז תשלם שיתחתן. ואם הייתה אישה מסיעין אותה לאיש. אפילו היה דרכו של זה העני לרכוב על הסוס ועבד רץ לפניו והעני וירד מנכסיו, קונים לו סוס לרכוב עליו ועבד לרוץ לפניו, שנאמר די מחסורו אשר יחסר לו. מה שחסר לו לפי מה שהוא בשבילו זה נחשב, ידוע מי שרגיל לרמת חיים גבוהה, אחר כך הוא לא מסתדר עם דברים פשוטים, עם דברים מינימליים, כי הוא היה רגיל לרגלים מסוימים, זה גם מוסר השכל כמה צריך להיזהר לא להרגיל את הילדים לרמת חיים יותר מדי גבוהה. אפילו שיד ההורים משגת, אבל ילד צריך להתרגל שלא הכל בקלות והכל כמו שיש ברוך השם שיש להם ממון, אז כבר מפנקים את הילדים יותר מדי, אחר כך הילד יוצא לחיים, מי מבטיח להורים שכל החיים הוא יוכל לחיות באותה רמת חיים? ואחר כך כל דבר קטן הופך להיות הסתני, סובל כל ימי חייו. ילד צריך לדעת להתמודד, צריך לדעת את הגבולות בדבר. ממשיך הרמב״ם, הוא מצווה אתה להשלים חסרונו, ואין אתה מצווה לעשרו. כלומר לא צריך להעשיר את העני, אבל צריך מה שחסר לו תיתן. אני קצת מדלג, הלכה ה', זה נוגע עכשיו לענייננו. בא העני ושאל די מחסורו, ואין יד הנותן משגת.
זה רוב האנשים. רוב האנשים לא יכולים למלא את חסרונם של כל העניים. נותן לו כפי השגת ידו. וכמה? שואל אותך, טוב, אני מוכן לתת, לספק את כל מה שהוא צריך, אני לא יכול, אבל כמה אני אתן לו? אומר הרמב״ם, עד חמישית נכסיו מצווה מן המובחר, ואחד מעשרה בנכסיו בנוני. פחות מכאן, עין רעה, ולעולם לא ימנע עצמו משלישית השקל בשנה. וכל הנותן פחות מזה לא קיים מצווה. ואפילו אני המתפרנס מן הצדקה, חייב ליתן צדקה לאחר. הרמב״ם כותב כאן, וכך נפסק גם בטור ובשולחן ערוך, שהאדם שאין ידו משגת לתת לעניים כדי צורכם, שזה רוב האנשים, יש להם שלוש דרגות שכל אדם צריך לבחור לעצמו לאיזה דרגה הוא רוצה להיות. יש מצווה מן המובחר שזה חומש, לא כמו הגר"א שאומר שזה חיוב מהתורה לתת חומש. אומר הרמב״ם, זה מצווה מן המובחר. אם 20% אתה יכול לתת, מה זה 20%? מהרווח הראשון 20%, אחר כך כל פעם שמשקיע בעסק מרוויח עוד, אז כל פעם נותן 20% מזה. זה עין יפה, מדרגה גבוהה. עין בינונית זה אדם שנותן 10%. זה מעשר כספים. מעשר כספים, קורא לזה הרמב״ם והשולחן ערוך, עין בינונית. פחות מזה, עין רעה. אדם שנותן פחות ממעשר, זה נקרא עין רעה. מה המינימום שחייב על פי הדין לתת? לא יפחות משליש השקל בשנה. שליש השקל זה לא הרבה. כמה נותנים מחצית השקל בפורים? פה שליש השקל, אפילו פחות מזה, זה מספיק. משקל של שקל כסף בזמנם, מה שהיום לפי המשקל שלנו היום, זה קרוב ל-20 גרם כסף, כסף נקי. אז שליש מזה, כמה זה? זה לא הרבה. זה המינימום שאפילו אני שבישראל חייב לתת בשנה חיוב מהתורה. צריך לתת זה דאורייתא, צריך לתת את השיעור הזה. כשבודקים את דברי הרמב״ם והשולחן ערוך, מה יצא הלכה למעשה? מעשרות זה חיוב מן הדין, או שזה רק המלצה טובה? יצא שזה רק המלצה טובה. מנהג טוב זה חשוב, כי אם זה היה מן הדין, לא היה נותן אפשרות, אומר, אתה יכול גם עין רעה. במעשרות, אדם שיש לו שדה, יש לו גינה, צמחו אצלו פירות, ירקות, ועכשיו הוא מפריש מעשרות. אם הוא עני, אומרים לו, אתה יכול לתת פחות ממעשר? זה חיוב. מה שחיוב זה חיוב. אין הבדל בין האדם עשיר לאדם עני. פה רואים שנתנו את הדבר לשיקול דעת של האדם. מוכח מהשולחן ערוך, הלכה למעשה, שמעשר כספים זה לא מהתורה ולא מדרבנן, אלא זה מנהג חשוב, מנהג טוב, אומר שזה לפחות עין בינונית. אם רוצה שיקרא בשם עין יפה, אז שייתן חומש. אבל לפחות עין בינונית שייתן מעשר. פחות מזה עין רעה. זה גם לא פשוט. לא שבשביל זה אדם יקל לעצמו לא לתת מעשר כספים. יש אדם שרוצה שיגידו עליו חכמי ישראל שהוא בעל עין רעה, שהוא נותן פחות ממעשר, אז הוא נחשב עין רעה. זה גם לא דבר, נכון שזה לא חיוב, אבל ודאי שכל אדם צריך להשתדל לפחות להיות עין בינונית לתת מעשר. אלא אם כן, האדם הזה עצמו לא מסתדר, לא גומר את החודש. קשה לו לפרנסתו. פה לא נגיד לו פחות מזה עין רעה. עין רעה מדובר באדם שיכול לתת, ידו משגת לתת מעשר כספים, ובכל זאת לא נותן. הוא מדי פעם נותן ככה, יש ויברך דוד, מסתובבים עם הקופה, שם שקל פה, שקל שם, אבל לא נותן מעשרות. על זה אומר עין רעה. אם ידו משגת, זה עין רעה. אם אין ידו משגת, זה משהו אחר. אדם שפרנסתו דחוקה, ההוצאות שלו בסוף החודש גדולות מההכנסות, משתדל לחסוך, אבל מה יעשה? זה ודאי פטור ממעשרות, כי זה לא כמו מעשר דגן, תירוש ויצהר, או כל הפירות והירקות שחכמים תקנו, שזה חיוב מעיקר הדין. יש דיון, האם הובחנו נינה בזאת, נאמר גם על מעשרות. הרי זה פסוק, פסוק בנביאים, שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, תביאו את כל ההפרשות של המעשרות, בית השם, ובחנו נינה בזאת, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים, והריקותי לכם ברכה עד בלי די. יש איסור מהתורה, לא תנסו את השם אלוקיכם. ועל זה, על מעשרות, אומר ובחנו נינה בזאת. הגמרא אומרת שזה יוצא דופן. שאף על פי שנאמר, לא תנסו את השם אלוקיכם, אבל במעשרות כן. השאלה, האם במעשר כספים אפשר גם כן לומר ובחנו נינה בזאת? אני מעלה את זה, כי כמה פעמים אנשים שאלו שהתחילו לתת מעשרות, יש כאלה באמת, התחילו לתת מעשר כספים, ראו ברכה בעמלם. כל חודש הסכום של המעשרות גדל וגדל, כי הרווחים שלהם גדלו. ויש כאלה שלא.
ושואלים איפה הובחנו נינה בזאת. האם באמת אפשר לומר הובחנו נינה בזאת בעניין הזה של המעשרות? יש ספר ברכת שלמה, הוא הקשה על הרמב״ם. למה הרמב״ם לא הביא את העניין של הובחנו נינה בזאת? הרמב״ם רק הביא את האיסור מהתורה, לא תנסו את השם אלוקיכם. את האיסור הזה כן הביא. אבל להגיד שבמעשרות מותר לבחון את השם, את זה לא הביא. למה לא הביא את זה? יש לו מהלך להסביר את הדברים, אבל אפשר גם להסביר בצורה כזו. נשאל עוד לפני מעשר כספים, האם במעשר תבועה, היום יהיה את הדין הזה של הובחנו נינה בזאת, יש אפשרות כזאת שיהיה מותר לבחון את הקדוש ברוך הוא בדבר, מעשר תבועה. לכאורה משמע שהדבר יהיה תלוי במחלוקת של הרמב״ם והרעבד, האם מעשר תבועה בזמן הזה הוא מן התורה או מדרבנן. הרמב״ם פוסק שמעשר בזמן הזה הוא רק מדרבנן. כל המעשרות שיש לנו היום, אפילו תבועה של דגן, תירוש ויצהר, רק מדרבנן. ולדעת הרעבד, מעשרות היום מדאורייתא. מה שהיה בזמנם, פירות, יש פירות, ירקות, שגם בזמנם היה רק מדרבנן. אבל מה שהיה מדאורייתא, גם היום מדאורייתא. לפי הרעבד, אם מעשר של תבועה זה מדאורייתא, אז נשאר, ובחנו נינה בזאת. אבל לרמב״ם, לשיטתו, הרמב״ם סובר שמעשר היום של תבועה זה רק מדרבנן. אם זה מדרבנן, על דרבנן אפשר להגיד ובחנו נינה בזאת. הקדוש ברוך הוא אומר, אני התחייבתי כשאתה מקיים מצווה מהתורה, אבל על מצוות חכמים אני לא התחייבתי להעשיר. נכון, זו תקנה חשובה וזו הלכה וחייבים לקיים מצוות חכמים במעשר של תבועה. מעין העניין של שביעית. בשביעית כתוב, וכי תאמרו מה נאכל בשנה השביעית, הן לא נזרע ולא נאסוף את תבועתנו, מה עונה התורה, וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשת את התבועה לשלוש השנים. היום אם יבוא חקלאי ויגיד, אני מוכן להשבית את השביעית, בשביעית אני מוכן להשבית את השדה, בלי יותר מחירה, בלי כלום. אתה יכול להבטיח לי שאני באמת אקבל יבול פי שלוש בשנה השישית? התשובה היא שלא. לא רק מצד שאולי זה תלוי כשכל ישראל ישמרו, ולא רק אתה לבד. אפילו אם נאמר שזה באמת דין בכל אחד בפני עצמו, אבל היום גם אם אתה שומר, אתה שומר מדרבנן, שנפסק להלכה ששביעית בזמן הזה היא רק מדרבנן. אם היא רק מדרבנן, אין את ההתחייבות של ועשת את התבועה לשלוש השנים. אף על פי שהיום הרבה חקלאים מעידים ששומרים שביעית ורואים ברכה בעמלה מעבר לטבע. יש ספר שלם של הרב דוד קליינר, הסתובב אצל חקלאים, קיבץ מעשים שהיו שראו ישועות מעבר לטבע. כמה סיפורים פלאיים יש של כאלה ששמרו שביעית, אבל זה הערת פנים, זה חיוך שהקדוש ברוך הוא נותן להם. זה לא מצד המחויבות של וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, אלא עושים מסירות גדולה, הקדוש ברוך הוא מאיר להם פנים. משמיטה אחרונה, היה סיפור מעניין, ציבור ודאי, כשהם ראו את זה, כשנוסעים מעיר לעיר, בשנת השמיטה היו מקומות חקלאים שהשביתו את השדות, ושמו שלטים ענקיים, כאן שומרים שביעית. למה? לקדש שם שמיים, שידעו כאן שומרים שביעית, הלכו ללמוד בכולל, קיבלו מלגה מקרן השביעית, אבל מבחינה כלכלית זה לכאורה הפסד כספי גדול. אבל רצו לקיים את המצווה בהידור, אפילו לא עשו יותר מחירה, השביטו את האדמות שלהם. באחד המושבים האלה, זה מושב שנמצא בגוש של כמה מושבים סמוכים זה לזה. מחיר הברזל עלה בשנים האחרונות, ויש הרבה גנבי ברזל, עוקרים מכל מיני מקומות ברזלים, והולכים למכור אותם. עושים נזקים גדולים בשביל שרוצים למכור את הברזל. לילה אחד, באו קבוצה, אחר כך נתפסו, היו ערבים, עשו פשיטה על כמה מושבים, עקרו את כל הברזלים, חממות, טפטפות, כל מיני צינורות, הכל עקרו, כל מה שקשור לברזל, עקרו נזק של מאות אלפי שקלים, עשו לכל מושב. העמיסו על המסעית וברחו. בבוקר כשבאו, ראו איזה נזק עצום, כל מושב, נזק נורא והיום. למרבה הפלא, המושב ששמר שביעית, לא נגעו, לא בחממות ולא בתפתות, הכל השאירו כרגיל. מסביב, עקרו הכל, ורואים שהם עברו משם, אבל לא נגעו בשום דבר. זה היה חידה, למה עזבו? כשנתפסו אחר כך, שאלו אותם, הייתם שם, למה לא עקרתם? התשובה שלהם הפתיעה את החוקרים. אמרו שאחד מהם יודע עברית, והוא ראה שלט גדול, כתוב כאן שומרים שמיטה. אמר להם, פה יש חברת שמירה עם מצלמות. פה לא כדאי, שלא יתפסו אותנו אחר כך. וכך הוא אבא.
כל מה שירוויחו בעבודה שלהם בשנת השמיטה, הפסידו עם הנזק הזה של הטפטפות. אלה לא עבדו, קיבלו את השמירה מבורא העולם. או מעשה נוסף ששמעתי גם, שמעתי מבעל המעשה, מהשמיטה שלפני, לא שמיטה האחרונה. יש להם יקב, יקב פרטי, משפחתי כזה, יקב בוטיק בשומרון, עם קרמים שלהם. והם כמה אחים שותפים התחילו להתחזק, והחליטו שהם שומרים שמיטה. לא ידעו בכלל שיש מצווה כזאת, אמרו להם שיש שמיטה, החליטו שומרים שמיטה. הרב אמר להם, אבל אתם יכולים למכור יותר מחירה, אפשר. אמרו, לא, אנחנו רוצים הידור, אם יש בזה הידור, אנחנו רוצים להיעדר בדבר, לשמור שמיטה. אמר להם, אתם מבינים מה המשמעות? זה להפקיר את כל הקרמים, לשים שלטים, מי שרוצה ייקח. אין בעיה, נקיים את המצווה, שנה ללמוד בכולל, הזדמנות. אמרו להם שיש כאלה שרואים ישועות, אבל אף אחד לא מבטיח להם שירו פי שלוש. שמיטה מדרבנן, אין הבטחה של וציוויתי את ברכתי, אבל יש הרבה סיפורים יפים. אמרו, בין כך ובין כך, אנחנו שומרים. סוף השנה השישית, הם מתכוננים לקראת השמיטה, בצרו את כל היבול, שקלו לראות אולי פי שלוש, לא פי שלוש, גם לא פי שתיים. כמו כל שנה. אותה כמות של ענבים, בלי ישועות ובלי ניסים, אבל הם בלי חשבונות ובלי שיקולים. שנה הבאה שומרים שמיטה, כמו שדיברנו. הפקירו את כל הקרמים, את היבול של השישי, צחתו, הכניסו לחביות, עשו יין, ובשנה השביעית הלכו לכולל ללמוד. סוף השביעית, פתחו את החביות של היין של השישית, כדי להכין אותם לקראת השיווק. הוא אומר לי, בעל היקר הזה, הוא אומר, רק טעמתי מהיין, הבנתי שיש לנו אוצר ביד. שלח את זה לתחרות של ינות בחוץ לארץ, קיבלו מדליית זהב, יש לי את התמונות, הביא לי את התמונות עם המדליית זהב שהם קיבלו, מכרו את היין פי שלוש ממחיר של יין של כל שנה. ממש, ועשת את התבועה לשלוש השנים, קיבלו את זה מכיוון אחר. פי שלוש, כך אומרת, יכול תראה את כל החשבונות, פי שלוש מחר. ואפילו בדור הזה, ששמיטה מדרבנן, קדוש ברוך הוא נותן הערת פנים. על כל פנים, לפי היסוד הזה, אין קושייה לרמב״ם, למה הרמב״ם ישמיט את העניין הזה של ובחנו נינה בזאת. כי לדעת הרמב״ם, מעשרות היום מדרבנן. אם מדי רבנן, הקדוש ברוך הוא לא מחויב להבטחה של ובחנו נינה בזאת, שהאדם יתעשר על ידי זה, אז נשאר הסגולה שבדבר, אבל אין את ההתחייבות. כלומר, התחייבות זה שבכל מקרה צריך להתגשם, בלי קשר שמה יגרום החטא, יש פוסקים שדנו, האם אומרים פה שמה יגרום החטא, אבל אם שמה יגרום החטא, זה כבר לא ובחנו ני. אצל יעקב כתוב, והירא יעקב מאוד ויצר לו, אף על פי שקדוש ברוך הוא הבטיח לו, והנה אנוכי עמך, ושמרתיך בכל אשר תלך. אז אומרת הגמרא שחשש שמה יגרום החטא. פה באובחנין אפשר לומר שם היגרום החטא, אז איזה אובחנון איזה? אבל בזמננו זה כבר דין אחר, מכיוון שכל העניין הוא מדרבנן. זה אפילו על מעשר תבועה. קל וחומר, במעשר כספים, אסור להגיע לרפיון, חס ושלום באמונה, אדם שהתחיל לתת מעשר כספים, והוא לא רואה ברכה. הרוב מדווחים שרואים ברכה, את זה שומעים מאנשים שהתחילו לתת מעשר כספים, התחילו לראות ברכה, ישועות, אבל אלה שלא רואים, כי אין פה את האובחנון. אז נשאר העניין של השם היגרום החטא, כמו שיש אצל יעקב אבינו, שהקדוש ברוך הוא עושה את, נקרא לזה, את השקלול של המעלות מול החסרונות של אותו אדם, זכויות מול חובות, ועל פי זה נותן לו את אותו עניין. נעבור כעת לשאלה, אדם שמחליט לקיים את המצווה הזו של מעשר כספים, והוא יודע שיש בזה, ברוך השם, עניין גדול, ודאי זכות גדולה, להיות מעין בינונית לפחות, אם לא חומש, רוצה להיות מעין בינונית. ידו משגת והוא יכול לתת מעשר כספים. השאלה איך מחשבים את המעשר כספים? ממה הוא מפריש מעשר? זה ודאי שאת ההוצאות שהוא הוציא על העסק, ודאי שיכול לנקות. סוף החודש, רואה שיש לו בקופה סכום מסוים, בודק כמה שילמתי שכירות, מוריד מהקופה. כמה שילמתי חשמל, כמה שילמתי לפועלים. מנקה את כל ההוצאות שהיו לו על העסק, דלק, רכב שהיה צריך בשביל העסק. כל ההוצאות שעל העסק הוא מנקה, ואז ממה שנשאר, השאלה האם מזה הוא מפריש מעשר כספים, או שהוא יכול להוריד גם את ההוצאות שהוציא על ביתו, על משפחתו, על הכלכלה שלו, של עצמו גם כן. הוא אומר, אני בסך הכל, עכשיו מה שנשאר צריך לבית שלי. האם אני אפריש מעשר כספים אחרי כל ההוצאות, או רק אחרי ההוצאות על העסק? בזה יש דיון גדול בפוסקים, בספר כנסת הגדולה, מביא תשובה, בשם רבי מתתיה מטרויש, שבתשובה הזו הוא כותב שהאדם רשאי לנקות מההכנסות שלו גם את ההוצאות על המשפחה שלו. מה שהוא הוציא גם על עצמו, קנה לעצמו בגדים, אוכל, כל מה שהוציא על עצמו, על המשפחה,
ינקה, וממה שישאר ייתן מעשר. לפי זה מעשר כספים הוא מעט מאוד, אחרי שאדם מוציא, אלא אם כן זה עשיר גדול שמרוויח הרבה. אבל אדם רגיל, כמה נשאר לו אחרי כל ההוצאות החודשיות? אם נשאר, אז מזה נותן מעשר, לפי זה יצא כולה גדולה. התשובה הזו, שהוא מביא אותה בשם רבי מתתיה, הפלא הוא שהיא מופיעה בשו"ת אבקת רוחל של מרן הבית יוסף, ושם הוא חתום עליה. שמי כתב את זה? לא רבי מתתיה, אלא מרן כתב את התשובה. כותב הרב חידה, לא ברור לנו מי כתב את התשובה הזו. כי הכנסת הגדולה מביא את זה בשם רבי מתתיה. אותה מילים, מילה במילה שמביא הכנסת הגדולה בשם רבי מתתיה, זה תשובה שנמצאת באבקת רוחל. אז אם זה מרן הבית יוסף, זה כבר משקל אחר. עם השולחן ערוך כך דעתו שמנקים את כל ההוצאות ורק מזה מפרישים מעשר כספים, אז זה כולה גדולה. אבל אם זה רבי מתתיה, זה פוסק שכתבו שהוא לא כל כך מוכר, לא יודעים מי זה הפוסק הזה שכתב. אחרים העירו על דברי החידה שכותב שלא ברור לנו אם זה כתב או זה כתב, יש שואל ונשאל של רבי חלפון משה הכהן, הוא כותב שם שברור שזה מרן הבית יוסף. כי אם בכנסת הגדולה, זה מובא בשם רבי מתתיה בלי חתימה. כנראה שהמכתב הזה שלח אותו מרן הבית יוסף לרבי מתתיה, מצאו את הכתב הזה בין הדפים של רבי מתתיה והדפיסו את זה בשמו, חשבו שהוא כתב. אבל כנראה שמרן הבית יוסף הוא זה ששלח אליו. כי אם אתה רואה שיש לך באבקת רוחל, יש תשובה שמרן כתוב בשמו של רבי יוסף קארו שהוא חתום על זה, אז ברור שהוא כתב, ואם כן אפשר לסמוך על זה, כך דעתו של השואל ונשאל, שאפשר לסמוך עליו. למעשה מרן הרב עובדיה יוסף הביא את הדברים, את כל המסע ומתן הזה, בעניין של איך להפריש את המעשרות, הביא את זה בשו"ת יחווה דעת, חלק ג' סימן עין וו. וההכרעה שלו שם היא כך, שכל אדם תלוי במצבו. אדם שמצבו הכלכלי מאפשר לו לנקות רק את ההוצאות של העסק. ומזה להפריש, מהיתרה להפריש מעשר כספים, לפני ההוצאות של ביתו, שיעשה כך. ירוויח מצווה יותר גדולה. אבל מי שהפרנסה שלו דחוקה, ובכל זאת רוצה להרוויח מעשר כספים, יסמוך על הדעה הזו שאחרי שהוא מנקה את כל ההוצאות שיש לו על ביתו, קנה באותו חודש אוכל, ביגוד, שילם שכירות על הדירה, שילם משכנתה על הדירה, ינקה את הכל, יראה כמה נשאר לו, מזה יפריש מעשר כספים, הכל לפי מצבו של האדם. לגבי השאלה, האם רשאי לתת מהמעשר כספים, לפרנסת בני ביתו, לפרנסת משפחתו, אומר, עליי לא, בסדר, הבגדים שלי לא בחשבון. הסחירות של הבית לא בחשבון, אבל אוכל שאני קונה לילדים שלי, אני יכול לחשב את זה? יש לנו כלל, דבר שהאדם חייב לתת אותו, הוא לא יכול לנקות ממעשר כספים. מצווה שאדם חייב לקיים בכספו, הוא לא יכול לקחת את זה ממעשר כספים. אבל דבר שהוא לא חייב, אז הוא יכול להתנות, שאני נותן מהמעשר כספים לאותו עניין. עד גיל שש, ודאי שהוא לא יכול לנקות ממעשר כספים. כל אדם חייב לפרנס את הילדים שלו עד גיל 6, דבר שאתה חייב, אתה לא יכול לקחת ממעשר כספים. מעל גיל 6, כותב הרב פיינשטיין באגרות משה, אי אפשר להוריד את זה ממעשר כספים. עד גיל 6, זה ודאי. מעל גיל 6, הרב פיינשטיין טוען שהאדם גם כן לא יכול לנקות ממעשר כספים, כי היום ההורים מחויבים על פי חוק, מחויבים לפרנס, הוא מביא גם איזה חשבון של הרן, שעל פי זה הוא כותב שאי אפשר. מרן הרב עובדיה יוסף כותב שמעל גיל 6 ההורה רשאי לנקות את ההוצאות שהוא מוציא על ילדיו לפרנסתם, על האוכל שקונה להם, הבגדים שקונה להם, רשאי להוריד את זה ממעשר כספים. גם כאן כמובן תלוי מצב הכספי שלו. אם הוא יכול את כל זה להפריש רק לעניים, אז שייתן רק לעניים. אבל אם המצב הכספי שלו לא מאפשר, רשאי לתת לילדיו, אף על פי שהם מעל גיל 6, קל וחומר ממעל גיל 15, שהוא ודאי לא מחויב. שם הוא דן בהערה ביחווה דעת, הוא דן היום שהמדינה קבעה שחייבים לפרנס עד גיל 15. האם זה יהיה אותו דין כמו לפני גיל 6? כי אתה עכשיו מחויב על פי חוק לפרנס. אז איך תנקה את זה ממעשר כספים? אבל ההכרעה שלו שבכל זאת רשאי לנקות ממעשר כספים. כי כשקבעו ברבנות הראשית לחייב על פי חוק שכל אחד יפרנס את ילדיו עד גיל 15, התכוונו רק כנגד אותם שהם רעי לב ומפקירים את הילדים שלהם, אז שלא יפקירו את הילדים חקקו, אבל לא התכוונו להפקיע מצוות צדקה מההורים שרוצים להכניס את זה בתוך זה. צריך להבין את הסברה הזו, כי לכאורה אחרי הכל
אם לא תיתן, יחייבו אותך. יבואו המשטרה ויחייבו אותך לפרנס את הילדים. אז זה דבר שאתה חייב, איך אפשר לנקות ממאסר כספים? מה יעזור שהם יתכוונו שלא, שתוכל להפריש את זה ממאסר כספים? הרי אחרי הכל אתה מחויב לתת. אבל כנראה כוונתו לומר שמראש כשהם קבעו את החוק הזה, קבעו אותו באופן שתהיה רשאי לתת את זה ממאסר כספים. טוב, יש מקום לדון בדבר, אבל ככה ההכרעה שלו למעשה, שהאדם רשאי מעל גיל, עד גיל 6 לא יכול להפריש ממאסר כספים לצורך הפרנסה של הילדים כי הוא חייב. מעל גיל 6 רשאי להפריש מההכנסות שיכניס למאסר כספים, שם בקופה, רשאי לתת לילדים שלו. קל וחומר אם הילדים שלו לומדים תורה, והוא מחלקל אותם שיהיו תלמידי חכמים, הבן שלו גדל, עומד עכשיו להתחתן, יכול להשתמש במאסר כספים כדי לחתן את בנו, כדי שיוכל להסתדר בחיים. קל וחומר אם הבן הזה בן תורה, אז אבא יהיה רשאי ודאי להשתמש בכספים האלה. נקודה נוספת, האם צריכים לתת מעשר כספים ממתנות שמקבלים? אדם שקיבל מתנה רכב, צריך להפריש מזה מעשר כספים? קיבל דירה, או קיבל כסף לחתונה, הביאו לו הרבה מתנות, הצטבר לסכום גדול, צריך לתת מזה מעשר כספים? בספר חשב האפוד מדייק מהספרי שהזכרנו קודם, הספרי שמביאים התוספות, אגב נציין, התוספות מביאים בשם הספרי, אבל בספרי שלפנינו הדרשה הזו לא נמצאת. יש דרשה דומה לזה במקומות אחרים, אבל בספרי עצמו זה לא נמצא, ועד רבה יש בפסיקתא דרב כהנא, שם כתוב שיש רמז מהתורה לתת מעשר כספים. שם רמז מהתורה, שם אפילו כתוב רמז. על כל פנים, חשב האפוד מדייק מלשון הספרי שמביאים התוספות, אומר תראה מה כתוב שם. עשר תעשר את כל תבואת זרעך יוצא השדה שנה שנה. אין לי אלא תבואת זרעך שחייב במעשר. ריבית ופרקי מתייה ושאר רווחים מנעין, תלמוד לומר את כל, כל בא לרבות. אומר תשים לב, כל הרווחים שכתובים שם, למה זה דומה? לריבית ופרקי מתייה. מה זה ריבית ופרקי מתייה? הלוות על הגוי, אתה מקבל ממנו ריבית. אתה עושה פרקי מתייה, מקח וממכר, יש לך רווחים. כל מה שכתוב מעשר כספים זה רק על דבר שאתה עובד עליו, דבר שאתה טורח להשיג אותו, על זה אמרו תיתן מעשר כספים. אבל מתנה שקיבלת, לא צריך להפריש מזה מעשר כספים. אז לפי דבריו, בין מתנות שאדם קיבל לחתונה, בין מתנות שאדם קיבל חפצים, לא צריך להמיר אותם בממון, ועל פי זה לתת מעשר כספים, כי על זה לא נאמר כל העניין של מעשר כספים. מי שרוצה להדר בדבר, תבוא עליו הברכה, זה גם הוא כותב. אבל להכניס את זה לדין של הכללי של מעשר כספים, זה אי אפשר להכניס. זה דבר שאי אפשר להכניס. כך כותב שם בספר חשב האפוד. אדם שנהג מעשר כספים שלוש פעמים, נתן מעשר כספים במשך שלוש פעמים, וידע שזה לא חיוב מעיקר הדין. מהר"ם מרוטנבורג כותב שהאדם הזה, אצלו זה הפך להיות כמו נדר. אדם שנהג לתת מעשר כספים, יש פוסקים שכתבו אפילו פעם אחת, יש פוסקים שכתבו שלוש פעמים, הסמך לזה באתרת נדרים, אנחנו מזכירים שם, שאם עשינו איזה מעשה של חומרה, של הידור במשך שלוש פעמים, אז אנחנו מתנים מעכשיו שזה לא יהיה נדר עלינו. למה? כי דבר חומרה שאדם נהג שלוש פעמים וידע שזה חומרה, זה הופך להיות אצלו כמו נדר, צריך לעשות אתרה. אם הוא חשב שזה מעיקר הדין, אדם שעד היום נתן מעשר כספים, הוא בטוח שככה הלכה. עכשיו התברר לו ששולחן ערוך פסק שזה לא הלכה. אדם הזה רשאי להפסיק לתת מעשר כספים גם בלי התרת נדרים. כי כל ההנהגה שלו הייתה מתוך שחשב שזה מעיקר הדין. אבל אם ידע שזה רק מנהג חשוב, שזה עין בינונית, שזה טוב, אבל הוא ידר בזה, רוצה להדר במצווה. עשה שלוש פעמים, אם רוצה להפסיק, צריך שיעשה התרת נדרים. רק מכיוון שזה עניין של מצווה, לא עושים מטרה בקלות. אלא אם כן באמת נוצר אצלו צורך אמיתי שצריך לעשות מטרה, אז יעצור. אבל כל זה מתי? רק אם הוא רוצה להפסיק באופן קבוע. אבל אם חד פעמי, חודש אחד הוא לא רוצה לתת מעשר. קרה משהו אותו חודש שהוא לא רוצה לתת מעשר. דבר שאדם נהג אותו שלוש פעמים והפך להיות אצלו כמו נדר, ופעם אחת הוא רוצה להפסיק, אבל אחר כך הוא מתכוון לחזור לזה, לא רוצה להפסיק קבוע. זה לא צריך התרת נדרים. אותו דבר אדם שנוהג להחמיר כמו רבנו תם במוצאי שבת.
רבנותם זה חומרה חשובה, שהיא קרובה לעיקר הדין, אבל היא לא עיקר הדין, המנהג שנהגו כדעת הגאונים. אבל מרן כמה דיבר על זה שחשוב להחמיר בעניין הזה של רבנותם. אדם שהתחיל רבנותם כמה שבועות, יותר משלוש פעמים, כבר נוהג קבוע כמו רבנותם. מוצאי שבת אחד, פתאום נדרש לו משהו דחוף, צריך להיכנס לרכב, להתניע ולנסוע לפני זמן רבנותם. לא צריך לעשות התרת נדרים, מכיוון שזה חד פעמי. אם הוא רוצה להפסיק קבוע את רבנותם אחרי שנהג, צריך שעשה התרת נדרים. אבל אם הוא לא רוצה קבוע, הפעם יתעורר איזה צורך, שהפעם הזו הוא רוצה, אחר כך יחזור שוב להרגל שלו. באופן כזה לא צריך התרת נדרים, אותו הדבר במעשרות. אם ידע שזה רק חומרה, ובכל זאת עשה שלוש פעמים, אצלו הפך להיות כמו נדר. ואז פעם אחת רשאי להפסיק. רק חשוב להדגיש, מתי פעם אחת רשאי להפסיק? רק אם כמו נדר אצלו חל בגלל שהוא נהג שלוש פעמים. אבל אדם שנדר בפיו בפירוש, אמר לאשתו, מהחודש הזה אנחנו נתחיל לתת מעשר כספים. אפילו שלא אמר נודר, בדבר מצווה, אמירתו לגבוה כמסירתו לידיעות. אדם שאמר, מחר בבוקר אני אקום ללמוד בשעה 4 בבוקר, ולא אמר בלי נדר, זה הפך להיות נדר אצלו. חייב לקום, או שיעשה התרת נדרים. בדבר מצווה, אמירתו לגבוה כמסירתו לידיעות. אז אם הוא אמר, אני מתחיל לתת מעשר כספים, זה הפך להיות אצלו נדר. לכן, תמיד צריך להרגיל את עצמו על כל דבר מצווה, לומר בלי נדר, שלא יהיה חס ושלום אחר כך ייקשל בעניין הזה של הנדרים. ואם אמר והפך להיות אצלו נדר, אפילו פעם אחת אסור לו להפסיק. כל מה שאמרנו זה רק באופן שהוא נהג בזה שלוש פעמים. טוב, אם, כמו שאמרנו לפי הכלל הזה, אם לא קיבלו על עצמם, אמרו בלי נדר בהתחלה. אם אמרו בלי נדר, אז זה בלי נדר. אם לא אמרו בלי נדר, נהגו שלוש פעמים, אז כשרוצים פעם אחת להפסיק, אפשר. אם רוצים להפסיק קבוע, צריך התרת נדרים. נמצא בסיכומם של דברים, נסכם את מה שראינו. יש שלוש דעות בראשונים. האם מעשר כספים מדאורייתא, מדרבנן, או שזה מנהג חשוב. בשולחן ערוך שכתב שהאדם צריך לבדוק לעצמו, אם ידו משגת, ידו משגת, ייתן כדי צורך העניים. אם אין ידו משגת, יבחר לעצמו אחד משלושת הדרגות האלה, עין יפה שזה חומש, עין בינונית שזה מעשר, ועין רעה שזה פחות ממעשר, ולפחות שליש של שקל כסף בשנה. אז זה נפסק להלכה, נמצא שמעשר כספים הוא לא מדאורייתא ולא מדרבנן. כי אם היה מדרבנן, אם היה חיוב, לא היה נותן את הדרגות. כמו במעשר של פירות וירקות, אז אדם חייב, גם אם הוא עני מרוד, חייב לתת מעשרות. כאן רואים שנתנו את הדבר לשיקול דעת של אדם, פירושו של דבר שזה לא חיוב, לא מהתורה ולא מדרבנן. החישוב של המעשר, ראינו שיש דעות, האם לחשב את המעשר לאחר שהוא מנקה את ההוצאות על העסק בלבד, או שרשאי לנקות גם את ההוצאות על הביגוד והסחירות והמשכנתה שיש לו על הבית שלו, ורק אז מהיתרה להפריש מעשר. להלכה ראינו שהדבר תלוי במצבו הכספי של האדם. אם יכול להרשות לעצמו להוציא רק את ההוצאות על העסק, ומהיתרה להפריש מעשר לפני שהוא מוציא על ההוצאות של ביתו, יעשה כך. אם מצבו דחוק, רשאי לסמוך על אותם המתירים, שגם לנקות את ההוצאות על ביתו, ורק מהיתרה להפריש מעשר כספים. האם רשאי להוציא את מעשר כספים אחרי שכבר יפריש? יכול להשתמש בכסף הזה לצורך הפרנסה של הילדים? לא על עצמו, לילדים שלו. עד גיל 6 אינו רשאי להוציא מהמעשר כספים, כי הוא מחויב לפרנס אותם, דבר שמחויב, אי אפשר להשתמש בו. מעד גיל 6 עד גיל 15, לכתחילה ישתדל לא להשתמש בכסף הזה, כי החוק היום מחייב אותו לפרנס עד גיל 15, אבל פסק מרן שאם יש צורך, אפשר לסמוך גם להשתמש במעשר כספים, לפרנס את ילדיו עד גיל 15, בפרט אם הם לומדי תורה, אותו דבר כשהוא רוצה בעתיד, שזה ודאי אחרי שעברו גיל 15, הוא כבר לא חייב להם שום דבר, אז ודאי שיכול להשתמש בכסף הזה כדי לשלם לישיבה, לשלם לביגוד, לכל מה שנותן לפרנס את ילדיו מעל גיל 15. זה שוב במצב שאדם זקוק לזה. אם יכול לפרנס על חשבון עצמו ואת המעשרות לתת לעניים, עוד יותר טוב. לעניין מתנות וכדומה, ראינו שמעיקר הדין לא חייב להפריש מעשר כספים מהמתנות שהוא מקבל, אלא רק מהרווחים שהוא מרוויח על ידי עסקים שהוא עושה. נאמר כעת כמה מילים בעניין עכשיו נמצאים חודש אלול.
מערך הוא כותב שחודש אלול יש בו את המעלה של דרשו השם בהימצאו קראו ביותו קרוב. אף על פי שדרשו השם בהימצאו בפשטות זה כמו שבגמרא כתוב על עשרת הימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים, שהמלך כמו שיוצא מהארמון וקל לגשת אליו. כשהמלך בארמון, מי שרוצה פגישה עם המלך, כמה צריך לעבור טלטלות במשך חודשים עד שיאשרו לו פגישה. אבל כשהמלך יצא מהארמון, פוגש אותו ברחוב, מיד יכול לדבר איתו. זה דרשו השם בהימצאו, כשהוא מצוי לנו. אומר מהרחו שההערה של הימים האלה מתחילה בראש חודש אלול. מה מיוחד בראש חודש אלול? משה רבנו עלה להר סיני לבקש מהקדוש ברוך הוא שימחל לעם ישראל, ביום הכיפורים, יום ה-40, ויאמר השם, סלחתי כדבריך. אז הימים האלה הוטבע בהם מסוגלות של קרבת השם של סלחתי כדבריך, של האני לדודי, דוד בעברית זה אהוב. למה לאח של האבא, לאח של האמא קוראים בשם דוד? כי פירוש המילה דוד בעברית זה אהוב. והילדים מאוד אוהבים את האח של האבא או של האמא או את הדודה. למה? כי הם אף פעם לא מענישים. תמיד מביאים ממתקים ומתנות, אז הילדים אוהבים אותם. לכן נקראים בשם אהובים. אני לדודי, אני לאהובי, כלומר לקדוש ברוך הוא, ודודי לי, ראשי תיבות אלול, סופי תיבות 4 פעמים י', שזה 40 ימים האלה של עד יום הכיפורים. אבל ישנה שאלה גדולה שהאדם שואל את עצמו, אם יש לו איזו תכונה לא טובה, מידה לא טובה, והוא רוצה להשתנות, האם בכלל בידי להשתנות? אני רוצה, אבל זה בידיים שלי, או ככה נולדתי, צריך להשלים עם זה, שזה אני. שאלה נוספת, האם בכלל יש לאדם בחירה בהתנהגות שלו? איך התנהג? חכמי הגויים עד לפני 100 שנה אמרו שאין לאדם בחירה. כל אדם מוכתב מראש על פי טבעו ועל פי ההרגלים של הסביבה שלו איך שחינכו אותו, על פי זה הוא כמו רובוט. כך טענו חכמי הגויים עד לפני 100 שנה עד שגילו שזה אחרת. אבל הם טענו שכל אדם בא לעולם עם טבע מסוים של תכונות אופי שהוא קיבל, גדל במשפחה מסוימת, הרגילו אותו להרגלים מסוימים, ראה את העולם ולמד לעצמו הנהגות מסוימות, ואז זה הופך להיות הוא, ועל פי זה הוא התנהג, כבר אין לו יותר בחירה. היום הם יודעים שזה לא כך, ואצלנו בתורה פסוק מפורש, ראה נתתי לפניך את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה, את הברכה אשר תשמעון, את הכללה אשר לא תשמעון, אז בתורה רואים שבדי יש לאדם בחירה. אבל השאלה, האם ביד האדם להשתנות? הגאון מווילנה מביא את הגמרא במסכת שבת, והגרא בביאורו לספר משלי על הפסוק, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לו יסור ממנה. מסביר הגרא, מה זה על פי דרכו? צריך להיות על פי דרכך. דרכו של הילד מבולבלת, אתה המבוגר, צריך לחנך אותו. צריך להיות על פי דרכך. אומר הגרא, תראה את הגמרא במסכת שבת, הגמרא אומרת, כל אדם בא לעולם, עם טבע לפי המזל שהיה באותה שעה. מי שנולד מזל מאדים יהיה לו אופי כזה, מי שנולד מזל שבתאי, מי שנולד צדק, כלומר שהכוכב הזה שלט באותה שעה, זה יהיה הטבע שלו. שם אומרת הגמרא, מי שנולד במזל מאדים, יהי כבר אשית דמה, הוא יהיה אדם שופך דמים. מה כוונה שופך דמים? או שיהיה מוהל, או שיהיה שוחט, או מקיס דם עובד בקופת חולים, רופא מנתח בחדרי ניתוח, או שיהיה רוצח, שופך דמים. אומר הגאון מווילנה, הגמרא לא רק התכוונה לתת לנו איזו תחזית עתידית, תדע לך, מי שנולד עתיד להיות כך, אלא יש פה הדרכה בחינוך גם לעצמנו, גם לילדים שלנו. אדם שנולד עם אופי מסוים, נתאר לעצמנו, אדם שהאופי שלו מאוד מופנם, מאוד שקט, והוא מקנה בחברו שהוא מאוד תוסס, מאוד חי, מאוד פעיל, מאוד מקנה בו. האם הוא יכול להשתנות להיות כמותו? מלמדים אותנו חז"ל בגמרא, אדם שקיבל אופי מסוים, שידע שהוא אמנם יכול להשתמש באופי הזה לטובה או לרעה, אבל לשנות את האופי הוא לא יכול. מה נדרש ממנו? תשתמש באופי שקיבלת במקומות טובים, כמו זה שנולד עם נטייה לשפיכות דמים. יש לו מזל מאדים, מה הוא יעשה? יש לו דחף, בתוכו הוא מרגיש צורך לדם. האם האדם הזה יכול להחליט, אני הופך להיות עדין נפש, שאני רגיש לדם, לא מסוגל לראות דם? הוא לא יוכל. כי אם זה הטבע שלו, ככה הוא יהיה. אז מה הדרישה? הוא אומר, אז מה אתה רוצה שאני אעשה? תיקח את האופי שקיבלת, תשתמש בו במקומות טובים. לך תלמד להיות מוהל. תלמד להיות שוחט. תהיה רופא מנתח. שאם לא כן, חס ושלום, האדם הזה עלול
להיות רוצח. הוא ייקח את הדברים למקומות לא טובים, בגלל שזה האופי שהוא קיבל. זו הסיבה שבתורה, בעם ישראל, בעולם המוסר, רגילים להשתמש במילים תיקון המידות ושבירת המידות. לא מדברים על אופי או על תכונות אופי, תכונות של בן אדם. מדברים על תיקון המידות. מה זה תיקון המידות? זה ניסוח קצת משונה. מידה, בבגדים יש מידה. יש מידה רחבה, יש מידה צרה. אבל מה זה קשור לתכונות של האדם? לקרוא לזה תיקון המידות. התשובה היא, אין אופי שהוא טוב, אופי שהוא רע. כל אופי יכול להיות טוב. שאלה באיזו מידה משתמשים בו. באיזה כמות, באיזה מקום. למשל, קנאה, מידה טובה או רע. כתוב, הקנאה, התאווה והכבוד, מוציאים את האדם מן העולם. מצד שני, קנאת סופרים, תרבה חוכמה. אז אתה יכול להגיד שאם יש לך תכונת הקנאה, יש לך אופי רע? תלוי איך אתה משתמש בזה. אם אתה מקנה בבית של השכנים, ברכב שיש להם, אז זה מוציא את האדם מן העולם. אבל אם אתה מקנה, למה השכן כל יום הולך לשיעור תורה ואני לא? בגלל שאני עייף, גם הוא עייף. אני עובד לפרנסתי, גם הוא עובד. אז צריך להתאמץ. למה הוא נותן צדקה יותר ממני? הפרנסה שלנו אותו דבר. כמו שהוא מתאמץ, גם אני אתאמץ. זה קנאה שהיא טובה. קנאת סופרים תרבה חוכמה. זה מה שכם כתוב, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. שואלת הגמרא בברכות, כמה לבבות יש לאדם? היה צריך להיות כתוב, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבך. יש לך לב אחד, לבבך, משמע לשון רבים. אומרת הגמרא, בשני יצריך, בלב יש שני יצרים, יצר הטוב ויצר הרע. יצר הטוב זה מובן איך לעבוד את השם ביצר הטוב, אבל איך עובדים את השם ביצר הרע? התשובה היא, אדם לוקח את האופי הזה שנראה רע, כמו מידת הקנאה, והוא משתמש בו לטובה. אדם לא צריך להרוג את היצר הרע שלו, אלא להפוך אותו לסוס טוב במרכבה של עבודת השם. כמו שיש לך את היצר הטוב שהוא רתום למרכבה הזאת, תרתום גם את היצר הרע, תשתמש בו לטובה. כך בכל דבר ודבר האדם יכול להשתמש גם ביצר הרע לטובה. החידה שואל, בפרשת עקב כתוב, וכי תאמר בלבבך, רבים הגויים האלה ממני, איך אוכל להורישם, לא תירא מהם, זכור תזכור את אשר עשה השם אלוקיך לפרעו ולכל מצרים. שואל החידה שם, מה זה לבבך? ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך מובן, ביצר הטוב, ביצר הרע. אבל שם, וכי תאמר בלבבך, אדם שנכנס לו פחד, כי אין לו ביטחון בהשם, נכנס בו פחד. אז שם, ביצר הרע, זה מובן. היצר הרע מוריד את האדם מהביטחון בהשם. אבל היצר הטוב, מה עושה שם? היצר הטוב מוריד את האדם מהביטחון שלו? למה שם כתוב, וכי תאמר בלבבך, רבים הגויים האלה ממני, איך אוכל להורישם? אומר הגאון, אומר החידה, הסבר נפלא מאוד, שיש בו מוסר השכל גדול. הוא אומר, תדע שפעמים שהאדם בטעות יכול להשתמש ביצר הטוב למקומות לא טובים. להוריד את הביטחון שלו, להוריד את האמונה שלו, והוא משתמש ביצר הטוב, זה תרגיל של היצר הרע. כמו שאתה יכול להשתמש ביצר הרע ולהפוך אותו לטובה, אתה יכול גם הפוך. ולכן התורה מזהירה, תיזהר שלא ליפול בזה. איך אפשר להשתמש ביצר הטוב בצורה לא נכונה ולרדת במידת הביטחון? אומר החידה, אדם שיאמר לעצמו, נכון, יש בורא עולם, ויש כאן הרבה גויים שאני יוצא להילחם איתם, והקדוש ברוך הוא אמר לי לצאת למלחמה, אבל אני מפחד. למה? כי יש לי אבונות, וכי אני מתוקן, וכי אני מושלם. אז איך אתה רוצה שאני אבטח בהשם? וכי תאמר בלבבך, רבים הגויים האלה ממני, איך אוכל להרישם, לא רק היצר הרע יוריד לך את הביטחון, אתה יכול להשתמש גם ביצר הטוב בטעות ולהוריד את הביטחון, כי אתה אומר יש לי אבונות. אז איך אני אצליח נגדם? מי אמר שהשם יעזור לי? על פי דברי החידה, מובן למה התשובה שאומרת התורה שם, לא תירא מהם, זכור תזכור את אשר עשה השם אלוקיך לפרעו ולכל מצרים. לא היה יותר פשוט שהיה אומר, זכור תזכור שהשם אלוקיך הוא ברא את העולם? יציאת מצרים זה חשוב, אבל בריאת העולם זה עוד יותר חזק. היה צריך להגיד, אל תפחד, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם והוא איתך. למה תפס דווקא את יציאת מצרים? זה בא לומר, כשאתה משתמש ביצר הטוב בצורה לא נכונה ומוריד את הביטחון, זכור תזכור את אשר עשה השם אלוקיך לפרעו ולכל מצרים. כשהיית במצרים, היית מושלם, היית מתוקן, שם לא היה לך אבונות. במצרים היית עובד עבודה זרה. כתוב שהמלאכים אמרו, הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה, יהיו עובדים את הכבש. אבל בכל זאת, כשיזעקו בני ישראל אל השם מן העבודה,
קרוב השם לכל קוראיו ולכל אשר יקראו באמת וגאל אתכם. אז גם עכשיו תקרא לקדוש ברוך הוא מעומק הלב, תתקן מה שצריך לתקן, כמו ששם לפני שיצאו ממצרים שחטו את הכבש. הכבש זה היה עבודה זרה של המצרים, והיהודים גם, עם ישראל היה עובד אותם, ושחטו את הכבש הזה באותו יום. למה הקדוש ברוך הוא ציווה את עם ישראל לשחוט את הכבש ביום של יציאת מצרים? כי עם ישראל ראו את 10 המכות, התחילו לרדת מהיראה שהייתה להם מהעשה הזה. עשה הזה זה אלוהי מצרים, עובדים אותם. ועם ישראל גם במשך הזמן עבדו. על פי שבהתחלה כשבאו למצרים, ודאי שצחקו עליהם, איך עובדים את הכבש. אבל יש השפעה סביבתית, כמה צריך להיזהר. אדם בהתחלה יכול לראות דברים תמוהים ובסוף להיות כמותם. אדם שנכנס למקום עבודה, ששם אין יראת שמיים, ומנבלים את הפה ולא שומרים על קדושת העיניים, בהתחלה הוא מזדעזע, שומע כללות, שומע מילים לא נקיות, איך אפשר, איך מדברים, מתכנס בתוך עצמו. הרי כמה חודשים, כבר לא מטריד אותו. התרגל. אחרי שנה, שנתיים, פתאום גם הוא מדבר כמותם. זה טבע האדם. לכן אמרו, הרחק משכן רע ואל תתחבר לרשע. כמה צריך לבדוק שאדם יהיה תמיד בחברה טובה. עם ישראל הגיע למצרים, ראו את המצרים עובדים את הכבש, צחקו עליהם. כמו שעכשיו מי שהולך להודו ורואה את הפרה שם, שהם מתייחסים לפרה בהודו, אם הפרה הולכת בכביש, והגיע אמבולנס, בן אדם התקף לב הולך למות, והפרה החליטה לרבוץ במקום. אף אחד לא יעיז לומר לה שתזוז. האדם הזה באמבולנס ימות, אבל הפרה תשב שם. זה להוט עבורה. מי שרואה את זה צוחק עליהם. ככה גם שם במצרים בהתחלה צחקו. אבל עם הזמן, לאט לאט התרגלו, אחרי שהתרגלו, גם הם התחילו לעבוד עבודה זרה. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אתם רוצים גאולה? אני לא יכול להוציא אתכם בצורה כזו. תיקחו את הכבש הזה, תשחטו אותו בידיים, לא רק תגידו, אדם אומר להצהיר הצהרות, זה לא מספיק. כמו שמירת שבת, הקדוש ברוך הוא אומר על השבת, זה המבחן אם אתה מאמין בי שאני בראתי את העולם. אות היא בני ובין בני ישראל. זה ברית עולם. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. כלומר, זה שאתה אומר שאתה מאמין, זה לא מספיק. תשמור שבת, בזה אתה מוכיח שאתה מאמין. צריך מעשה. ככה גם שחטו את הכבש, הראו במעשה שזה בשבילנו יותר לא עבודה זרה, זה אבל אבלים, ואז נגלו ממצרים. לכן אומרת התורה, כי תאמר בלבבך, אתה עלול להשתמש גם ביצר הטוב, לפחד, אולי יש לי אבונות, והקדוש ברוך הוא לא יעזור לי. אומרת התורה, לא תרמם, זכור תזכור, שגם שם המצב שלך לא היה כל כך טוב, אבל נגאלת. למה? כי בידך לתקן, בידך לשנות, והקדוש ברוך הוא מוציא אותך מצרה לרווחה, ואתה רואה ברוך השם ישועות בסופו של דבר. על פי זה, כמובן, פרשה שקראנו השבוע, ראה אנוכי נותן לפניכם היום, ברכה וכללה. את הברכה אשר תשמעון אל מצוות השם אלוקיכם. ואת הכללה, אם לא תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם. למה כופל עוד הפעם מצוות השם אלוקיכם? בהתחלה אמר, תשמעו אל מצוות, השם אלוקיכם, והכלל, אם לא תשמעו אל המצוות, ברור של מי כבר, אמרנו קודם, למה מדגיש עוד הפעם השם אלוקיכם? היסוד הוא שפעמים שהאדם, אם הוא לא שם לב שזה מצוות השם אלוקינו, הוא עלול להשתמש במצווה בצורה לא נכונה ולהוריד את עצמו. כמו שהגמרא אומרת, למה קדמה פרשת שמע לפרשת והיה עם שמוע? כדי שהאדם יקבל עליו עול מלכות שמיים תחילה, ואחר כך עול מצוות. אם אני מקבל עול מצוות, זה לא עול מלכות שמיים? מה הכוונה לקבל עול מלכות שמיים ואחר כך עול מצוות? קודם שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד, ואהבת את השם אלוקיך זה מלכות שמיים, אחר כך והיה עם שמוע תשמעו אל מצוותיי, שזה המצוות. אבל הביאור, אם האדם לוקח את המצוות, והוא לא שם לב שאלה מצוות השם, הוא עלול להשתבש לחלוטין. זה הופך להיות אצלו סם המוות, כמו שאומרת הגמרא. וזאת התורה אשר שם משה, יכול להיות סם חיים, יכול להיות סם המוות. איפה רואים דוגמה? יש שתי דוגמאות, גם מההיסטוריה וגם מהדור שלנו. דוגמה אחת, שאדם לוקח מצווה בלי יראת שמיים, משתבש לחלוטין. מי היה האדם הכי מתוקן בכיבוד אב? אפילו רבי טרפון, שהיה מיוחד בכיבוד הורים, הוא עדיין לא הגעת לעשיו. עשיו היה מעל כולם, מיוחד מאוד בכיבוד אב. כשהיה האבא מבקש ממנו לאכול משהו, לשתות, היה הולך, מחליף את הבגדים, לובש בגדים הכי יפים שיש לו, וכך ניגש. איזה ביראה, באהבה, הרגיש שנכנס לפני מלך. ועשיו, שכל כך היה מכבד את אביו, היה בטוח שהבגדים שלו הם הכי יפים בעולם. כל בגד הכי חדש, הכי יפה שהיה רואה, היה קונה זה לכבוד אבא.
עד שנודע לו שיש למישהו בגד יותר יפה משלו. למי היה בגד יותר יפה משלו? נמרוד. נודע לו שלנמרוד יש את הכותנות אור שעשה הקדוש ברוך הוא לאדם ולאשתו. הכותנות אור האלה, זה לא היה כמו היום אדם קונה מעיל אור. הכותנות היה להם ציור של כל הבעלי חיים, תבשים, וכל הבעלי חיים הכי יפים בעולם, כולם היו שם, וזה עניין אלוקי שבורא עולם עשה. ומי שהיה לובש את הכותנות אור האלה, היה בלתי מנוצח. היה מקבל כמו שמירה כזו, על טבעית, מקבל עוצמות, ואף אחד לא יכול לנצח אותו. היה משהו מיוחד הכותנות אור האלה. אבל זה לא עניין את עשיו, שזה בלתי מנוצח. מה שעניין אותו, בגדים יפים. איך ייתכן שאני אכבד את האבא עם בגדים, כשיש בעולם בגדים יותר יפים ממה שיש לי? אז מה עשה? הלך לנמרוד, הזמין אותו לדוקרב, הסתכסך איתו, אמר לו, בוא עכשיו נראה מי הורג את השני. נמרוד אמר לו, אין בעיה, מוכן. עמדו אחד מול השני, אמר לו, עשיו, אבל מה החוכמה שאתה לובש את הבגדים האלה? מי שלובש את הבגדים האלה, אי אפשר לנצח אותו, זה לא הוגן. תוציא את הבגדים האלה ונראה אותך אם באמת אוכל לנצח אותי. נמרוד הסתכל עליו, ראה שגם בלי הבגדים הוא יכול לנצח אותו. באמת היה יותר חזק מעשיו. ידע שגם בלי זה. והוא חשב שעשיו הוגן, אם אומר לו תוריד את הבגדים האלה של השמירה, אז באמת יריב איתו בצורה כזו. ברגע שהוא הוריד את הבגדים, זינק עשיו על הבגדים, לבש אותם, הוא נהיה בלתי מנוצח. ומיד הרג את נמרוד. למה הרג אותו? כדי שיהיה לו בגדים יפים לכבד את האבא. זה אדם שקיבל עליו מצוות, אבל בלי עול מלכות שמיים. כיבוד הורים, מצווה גדולה. אבל אם אתה לא רואה שמי ציווה אותך על המצווה הזאת, שהקדוש ברוך הוא ציווה, תעלול להשתבש למחוזות לא נכונים. גם בדור שלנו, בחוץ לארץ, אדם שהוא היה חבר בארגון של צער בעלי חיים, שהם נלחמים בכל העניין של צער בעלי חיים, שמע על פרופסור אחד שכבר שנים רבות הוא עושה ניסויים בבעלי חיים כדי לפתח תרופות. אז הוא חיכה לו ליד הבית, כשיצא הפרופסור מהבית, ירה בו. למה הרג אותו? כי הוא עושה צער בעלי חיים. אז הוא הורג בן אדם בשביל צער בעלי חיים. זה כשהאדם לוקח לעצמו ערכים, הרי צער בעלי חיים דאורייתא. אבל אם אתה לא מכניס את הקדוש ברוך הוא, אם לא מקבל עול מלכות שמיים ואחר כך עול מצוות, האדם עלול להשתבש. לוקח את הדברים למחוזות לא נכונים. יש אנשים מרוב הקצנה בבן אדם למקום, מגיעים לעבירות חמורות, עושים חומרות בבן אדם למקום, ונכשלים באיסורי תורה של בן אדם לחברו. למה? כי הוא רוצה עכשיו להדר בזה עניין, בדבר שהוא לא הלכה בכלל. הוא רוצה להדר בו, ופוגע באנשים, ומשפיל, ומעליב. עובר איסורי תורה בבן אדם לחברו. לכן, אומרת התורה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה, את הברכה אשר תשמעון אל מצוות השם אלוקיכם, לא סתם אל המצוות, תזכור מי ציווה ותלך על פי רצונו. וכך גם, אם לא תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם, חוזר ומדגיש, לומר לאדם שהוא צריך לקבל עול מלכות שמיים, להתבטל לרצון השם. מרן הרב עובדיה יוסף, ידוע כשהיה ראשון לציון ועוד לפני ואחרי, כמה זמן היה משקיע כל ערב יום כיפור, לשכנע אנשים שיוכלו ביום כיפור. יהיו מודיעים לו, יש פלוני חולה או פלוני זקן, ועל פי הרופאים הוא חייב לאכול, מסכן את חייו אם הוא יצום בכיפור. אבל הוא מתעקש, הוא לא מוכן. הוא אומר, 70 שנה אני לא אכלתי בכיפור, עכשיו פתאום אני אוכל בגיל שלי. היה מרן יושב איתו ומסביר לו, למה 70 שנה צמת בכיפור? כי היית נהנה מזה? בגלל שהתורה אמרה. עכשיו התורה אומרת לך לאכול. מה שצמים זה לא בגלל התחושות של האדם, בגלל שזה רצון השם. אז אם רצון השם שתצום, תצום. עכשיו רצון השם שתאכל, תאכל. זה יסוד גדול שאדם צריך לחנך את עצמו תמיד לדעת מה רצון השם. ואם הוא לא יודע, עשה לך רב. ישאל את הרב מה נכון על פי ההלכה, איך צריך להתנהג. וכך האדם מבטיח לעצמו הנהגה נכונה ובריאה. נמצא בסיכומם של דברים שביד האדם לבחור בין טוב לרע. ואם עד היום יודע שהייתה אצלו תכונה שהיא לא נכונה, בידו לקחת אותה ולהפוך אותה לטובה. להשתמש בה במקום טוב. קל וחומר במעשים, שאדם לא עניין של אופי של אדם, אלא מעשה, ודאי שבידו של האדם לתקן, רק תמיד צריך שינחה את עצמו בדרך אמת, במחשבה נכונה, תמיד לבחון מה רצון השם, ולהתנהג על פי רצון השם, כך זוכה לחיות חיים טובים, חיים נכונים, גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. נסיים בברכה לכל הציבור ולכל המאזינים, בכל מקום שהם, שהשם מלא משאלות לב כולם, לטובה ולברכה,
ושהדברי תורה יהיו לשמירת עם ישראל בכל מקום שהם, שנזכה במהרה לגאולה שלמה, אמן ואמן.